שלום וברכה, ובעזרת החונן לאדם דעת, אנחנו נלמד מאמר לכבוד הימים הנוראים, המאמר המכונה מאמר צעקת האבות, מופיע בזוהר החדש של מגילת איכה, בדף קי"א עמוד ב'. אנחנו נעזר בפירוש של בעל המתוק מדבש, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, השיעור לרפואת כל חולי ישראל ולעילוי נשמת כל נפטרי ישראל ולהעלאת השכינה מהאפר לזירוז הגאולה בעזרת השם במהרה בימינו אמן. איכה ישבה בדד. רבי פנחס פתח. רבי פנחס בא לפרש את מה שכתוב, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. הנה בשעתה בהתחרב בין מקדשה והתוקד, בשעה שנחרב בית המקדש ונשרף, עתה קלה. והקול, הקול של הצער של בני ישראל, והתאר על קברי אבהן קדמי. הקול, הזעקה של הבכי של עם ישראל, נתעורר על קברי האבות הראשונים, שזו סוגיה בפני עצמה, על האם הנפטרים מודעים למה שקורה בעולם הזה לאחר הסתלקותם. ואנחנו מוצאים בסופו של דבר שאכן הנפטרים בכוחם לדעת מהמתרחש בעולם הזה. ואחד הדרכים זה השתתחות על קברי צדיקים, שרבי נחמן מדבר על זה בתור דרך לפדיון, שאדם הולך ומשתתח על קברי צדיקים, בפרט ביורצייט של הצדיק, או בתתוו לחודש, או בראש חודש, שאלו עוד זמנים מסוגלים להשתתחות על קברי צדיקים. אז הקול של הבכי של עם ישראל, ויתאר על קברי אבהן קדמי, נתעורר על קברי האבות הראשונים, ואמר, מה אמר אותו קול? אבהן קדמי, אבות הראשונים, אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. אתון דמיכין בשינתה, אתם נרדמים, אתם ישנים. ולה יד איתון צרה דעלמא, ואין לכם מושג מה קורה בעולם הזה בינתיים. הרי בניכון דגדלתון דצערה, בניכם, הבנים שלכם, בני ישראל, שגידלתם אותם בצער ובקושי, אנחנו מכירים את כל התלאות שעברו על עם ישראל, בפרט כל הניסיונות במדבר, פונים למשה רבנו, משה רבנו, אתה יודע איזה צרות עברו על עם ישראל וכמה היה קשה לך לגדל אותנו ולהדריך אותנו ולכוון אותנו 40 שנה במדבר. ואלתון לון בהמנות הסגי דקות שבריחו, הכנסתם אותם באמונתו הגדולה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים שאברהם היה מגייר את הגברים, שרה מגיירת את הנשים, כל העמל והעבודה של כל האבות להכניס את עם ישראל תחת כנפי השכינה. המיתו והתקטלו, המיתו והתקטלו, מהם מתו בדבר, ברב, מהם נרגו על קידוש השם, בחרב, והעזלו בגלותה, והיו כאלה שנשלחו בגלות. כלומר, אותו קול, אותו קול בכי, בא ומעורר ומדכן את האבות, מה קורה לעם ישראל? מי מת ברעב, מי בחרב, מי בחניקה או מי בסקילה, כשעם ישראל יצאו לגלות.
וגם לאורך כל הגלות. והעזה לו בגלותה בן צעני הון, ידי הון מעד כאן לאחורה. אלו שעזלו, שהלכו בגלות, כשהידיים שלהם קשורות כשבויים, כאסירים, מאחורי הגב, מיתים בחפנה, מיתים בחפנה, מתים ברעב, ובתי הון איתו כד. הבתים שלהם נשרפו ועלו באש. עכשיו מתעוררת שאלה, שאלה עזה של אותו קול. אן רחמין דלכון, ריבונו של עולם, ואבות הקדושים, איפה הם הרחמים שלכם? כלומר, יש פה טענה על האבות. כלומר, איך אתם ישנים כשעם ישראל כל כך סובלים? אן רחמין דלכון, אן מהמנות הדלכון, איפה הנאמנות שלכם? ראיה מהמנה, משה רבנו, כמה מסרת את נשמתך על עם ישראל? איך אתה ישן עכשיו? קומו, התארו לגבייהו, קומו, התעוררו אל בניכם. תראו מה עובר על עם ישראל, תראו את צערם. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, מיד התארו אבהן ואימהן. מיד נתעוררו האבות והאימהות. יש פה דגש, לא רק האבות, אלא גם האימהות. האבות והאימהות מוגדרים גם בזוהר הקדוש כמרכבה, כרכב, כמרכבה למלכות. המלכות זה בעצם השכינה הקדושה גם כן. וגם השלוש מידות של חסד, גבורה ותפארת. אברהם איש החסד, יצחק נעזר בגבורה, ויעקב כליל תפארת. ואלו שלושת אלו, אברהם, יצחק ויעקב, ועזלו לגבי משה, משה, הרועי הנאמן, אמרו לי למשה, אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, באים למשה רבנו, אמרו לי, אמרו לו למשה, משה ראיה מהמנה, משה הרועי הנאמן, אן אינון בנין, איפה הבנים? איפה הילדים? אן שבקטלון, איפה עזבת אותם? מיד התאב משה ועזל אימון לגבי יהושע. מיד מתעורר משה, ומה? הולך ליהושע. יהושע הוא כמו אומרים שמשה הוא אור החמה, ויהושע הוא אור הלבנה. הלבנה היא כנגד השכינה, שהיא כנגד המלכות. אז משה רבינו בא ליהושע ואמר לי משה ליהושע, בני אברהם אילן, בני ישראל, בני אבות האלו הם בני ישראל, דפקדני כשאמריחו עליהון שפקד אותי הקדוש ברוך הוא עליהם, ושבקי יתלון בידך, ואני הפקדתי אותם אצלך. משה רבינו בא ליהושע ואומר, אני עזבתי אותם אצלך. אני נון, איפה הם? עטב יהושע ואמר, יהושע משיב למשה רבינו ואומר, רבינו משה, דאבה קדישה שבקי יתלון. אני עזבתי אותם בארץ ישראל, בארץ הקודש. עכשיו, ארץ ישראל זה גם בחינה של מלכות. המלכות זה השכינה, שהנבואה והשכינה שורה דווקא בארץ ישראל. ופלי גיטלון, נערה על פום אדבה, כמה דפקדת אני. ופלי גיטלון, אני חילקתי להם ערה, את הארץ, על פום אדבה, אדבה, על פי גורל. כמה דפקדת אני כפי שאתה ציווית אותי. וכול הוא שבקת גבר על אכסנתי ועל אדבי.
את כולם אני עזבתי, אומר יהושע למשה רבינו, את כולם אני עזבתי, שכל אחד עם הנחלה שלו, עם הירושה שלו, כל אחד כפי שהוא קיבל על פי הגורל. מיד עזלו, כולו לערה קדישה. לדמיין פמליה כזאת. אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, משה רבינו ויהושע, כולם באים כאחד, נכנסים לארץ ישראל. ואשכחו לה דית חרבה. מוצאים אותה חרבה. ולה השתמע בקלה. זה משהו שאי אפשר לתאר את זה. שלא נשמע בכל, מרוב השיממון, מרוב זה שעם ישראל יצאו לגלות, יש שקט. עלו לבית המקדש, עלו למקום בית המקדש. שבית המקדש זה סוג של פנימיות, זה בחינה של פנימיות של המלכות, ששם שורה השכינה בתוך בית המקדש. וחמוד איתו כד, אמרו שנשרף, שנשרף בית המקדש. עבדו בי הספדה, הם עשו שם הספד. דמיין מה זה ההספד של אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון והאימהות, שרה, רבקה, רחל ולאה, איזה הספד הם עושים על חורבן בית המקדש. מה מטרת ההספד? וזה פה נקודה חשובה מאוד. שגם כשמספידים אדם שנפטר, רחמנא ליצלן, אז צריך להיזהר מאוד בהספד, כי מטרת ההספד זה לעורר רחמים, ולא חס ושלום לעורר כתרוג. כשאתה בא ומספיד אדם, ואתה יותר מדי משבח ומעלל, אז אותו הספד חס ושלום יכול לעורר כתרוג על הבן אדם. כי להגיד, איפה? אתה רב, אתה בעל חסד, אתה בעל אמונה, אתה צדיק, אתה קדוש, אתה טהור. אז צריך להיזהר מההספדים גם, כי המטרה של ההספד זה לא עורר את הרחמים העליונים, ולא חס ושלום כתרוג. עד השתמע קהל מרירו, דבחייה לרום שמעיה, עד שנשמע כל מרירות הבחייה, עד השמיים, הבכי של האבות והאימהות שלנו. כי הרי אנחנו יודעים ששערי דמעה לא ננעלו. ופה אנחנו רואים שאפילו הנפטר, שצדיקים במיטתם קוראים חיים. והצדיק גם לאחר פטירתו, במובן הגשמי, עדיין יכול לבכות על עם ישראל ולעורר רחמים. כי שערי דמעה לא ננעלו גם לאחר פטירה. זה משהו אדיר. וכל מלאכי אילאי בכל אימון לילה, כל מלאכי מעלה, כל מלאכי השרת, שבכל היכלות העליונים עד אין סוף, כולם בכו יחד איתם. עכשיו ההתערות הדלטטה הזה, ההתעוררות מלמטה, שפה הלמטה הזה מבחינתנו זה עליון מאוד, אבל ההתערות הדלטטה של משמות האבות והאימהות גרמו להתערות דיל אלה. וממשיך הזוהר הקדוש ואומר, התערקות שבריחו ואתה לגבי הון. התעורר הקדוש ברוך הוא. התעורר הקדוש ברוך הוא. ומה זה ההתערות הזאת? היא בעצם בינה. היא מידת הבינה. כי עד עכשיו לא הבנתם. אז הקדוש ברוך הוא בא להסביר לאבות ולאמהות למה נחרב בית המקדש. ואשכח לא ממררים בקל בחייה גואפה דמקדשה. הקדוש ברוך הוא בא ומצא את האבות והאימהות ממררים בבכי בתוך האפר של בית המקדש. אמר לון, אמר למקדוש ברוך הוא, רחימין דנפשי מעתון הכה, מה לדידי, מה לדידי בביתי? ומה אתם עושים פה? אהוביי, רחימין דנפשי, אהובי נפשי, אומר הקדוש ברוך הוא, אהובי נפשי, מה אתון הכה? מה אתם עושים פה? מה לדידי בביתי? מיד קם אברהם סבא בקדמית, אברהם אבינו הראשון, שהוא מידת החסד, ראש המדברים,
שהראש המדברים צריך לעורר חסד, לא דין, וזה משהו שאנחנו כל כך חשוב שאנחנו נזכור את זה. כשאנחנו באים לדבר, לוודא שהדיבור שלנו מעורר חסד ולא חס ושלום כתרוג. ואמר, קמי מרי דעלמא, הוא בא ואומר לפני, מרי דעלמא לפני הקדוש ברוך הוא, אדון העולם, את ידעת דאז לית קמך באורך קשות, אתה ידעת, אומר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני הלכתי לפניך בדרך אמת, כי 10 זמנים, 10 פעמים, ניסית לי, ניסית אותי, וקיימת בכל, אבל אני עמדתי בכל הניסיונות. ועכשיו, בניי, אין אינון, איפה הבנים? לא שמענה קל מלהון, לא שמענו את הקול של הדיבור שלהם, וערה דעומת לי, בארץ שאתה אמרת לי, שאתה הבטחת לי, שאתה נשבעת לי, דעומת לי, לקיימה להון בה, אתה נשבעת. אתה נשבעת לי, אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, שבניי יהיו בארץ הזאת, ואני לא שומע אותם, איפה התורה, איפה התפילה? כאן אנחנו גם רואים שהאבות מתאבים לשמוע דברי תורה ותפילה דווקא בארץ ישראל. אמר ליקו ג'מריחו, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אי אברהם, רחימה דנפשי, אוי אברהם, אהוב נפשי, ובשר קודש יעברו מעלייך. כלומר, מה זה אומר, בשר קודש יעברו מעלייך? בטילו מניהו ברית קדישה. כלומר, עם ישראל הפסיקו לשמור את הברית. הפסיקו את הברית קודש שיש ביני לבין עם ישראל. ולא משנה מה עם ישראל עושים, אם חס ושלום הם עוברים על הברית, אומר הזוהר הקדוש, הם בעצם פגמו באותה מידת חסד שלך אברהם אבינו, שהייתה יכולה להגן על עם ישראל למרות כל שאר המעשים שלהם. ולא רק זה שהם הפרו את הברית, אלא ועוד ופלחו עבודה זרה, הם עוד משיכו לעבוד עבודה זרה. ועל דה איתה כפת רוגזי בהון, ולכן כעסתי. ולדה איתה כפת רוגזי בהון, שנקרא התעורר הרוגז שלי ותקפה בהם. ובגינך אוריך נעלון כמה זמנין, אבל בשבילך אני ערכתי את זה, כמה סבלנות, כמה חיכיתי לעם ישראל, אולי יחזרו בתשובה, אולי ישובו. אני השתמשתי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני השתמשתי במידת החסד, מידת החסד של אברהם, מידת החסד של הקדוש ברוך הוא, כמה חיכיתי. אבל, ולא תבו קודמי, הם לא שבו. אז מה אומר להם אברהם אבינו, מה אומר אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא? כיוון דשמע אברהם כך, אמר ימחו על קדושת שמך. ימחו, מה ימחו? וכי אברהם אבינו יבוא ויגיד ימח עם ישראל חס ושלום? אלא מה ימחו? שהחטאים ימחו, תמחוק ותמחה את החטאים של עם ישראל, על ידי מה? על ידי קדושת שמך. כל עינון חווה הון בני עממיה, כל אלו שאתה מגדיר אותם שהם חוטאים, הם בני עממיה, הם בני עמך, הם בני ישראל. ואנחנו רואים עד היום, יהודי יכול להיות רחוק בתיאוריה, במחשבה שלו, רחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל הוא מגיע והוא מתגייס ליחידה מובחרת, והוא מוכן למסור את נפשו 1,000 פעמים ביום, למען עם ישראל, למען מדינת ישראל. אם חס ושלום, הוא נהרג על קידוש שמו, אפילו טהרה הוא לא צריך. קוברים אותו בבגדיו,
הוא לא צריך תכריכים. יש לו מקום מיוחד מתחת כיסא הכבוד. אז הוא אומר, תמחה את החטאים שלהם בשנייה אחת. תראה איזה מסירות נפש יש להם. עד יהי רעבה דילך, לעטב אלון לגבך, עד שכבר תתרצה ותחזיר אותם לארץ ישראל, תושיב אותם אליך, וכן כולהו כגב נדה, וכך כל שאר האבות והאימהות אמרו והסכימו עם מה שאברהם אבינו אמר, אחרי שהם שמעו מהקדוש ברוך הוא את סיבת הגלות, ועזלו להו והלכו להם. אבל אחת לא הסכימה ללכת. אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה, משה רבינו ויהושע, אבל אחת נשארה מאחור. קול ברמה נשמע. רחל מבכה על בניה. מה זה רחל? רחל זה רוח כל, זה השכינה הקדושה. איש תארה תמן רחל, נשארה שם רחל. רחל היא סוד השכינה, רוח כל. והערמת קל בחייה במרירו דתמרורים, היא הרימה את קולה בבכי, בכי תמרורים. אמר לה קודשא בריך הוא, רחל, מה את מבכה? למה את בוכה? אמרה כמי, אמרה רחל לפני הקדוש ברוך הוא, ולא יבכה. איך אני לא יכול לבכות על עם ישראל? בניי, נינון, איפה הבנים שלי? אמא שחטפו לה את הילדים, היא יכולה לא לבכות? יעברו 40 שנה, 50 שנה, 60 שנה, היא תזכור אותם. איפה הבנים שלי? איך אני יכול לא לבכות? הוא אומר, חתן לגבך, מה כבר חטאו לפניך? אומרת רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לה, הקדוש ברוך הוא, עלו צרתי לקמי. הם הכניסו דבר שמעצבן אותי, צרתי. הם הכניסו עבודה זרה לבית המקדש. ואלו לה בביתי. הכניסו אותה לבית שלי. הכניסו עבודה זרה לבית המקדש. הם פגמו בך, רחל. הם פגמו בכבוד שלך, את רחל, רוח כן, השכינה הקדושה. מיד אמרה רחל לקדוש ברוך הוא, זה הכל? מזה אתה מתרגש, ריבונו של עולם? מה אני עשיתי? וכי לא עבדית אנה, יתיר, מה אני לא עשיתי אפילו יותר מזה? דאה אלנה צרתי בביתי, אני הכנסתי את אחותי, היה לו. אתה אלוקים, אני בשר ודם. זאת אומרת, זה מספיק סיבה, מספיק שאני נתתי לאחותי להתחתן עם בעלי, זה יותר חמור מאשר להכניס פסל לבית קודש הקודשים. כך היא אומרת רחל, לי כאב יותר. דתנן שלמדנו בשעתה דכתיב ויגד יעקב לרחל, ברגע, בשעה שכתוב ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, מה בעצם אמר יעקב לרחל? הזדהבגי לגבי, תתחתני איתי, אנחנו משפוחים גם ככה. אמרה לי רחל, אמרה לי, אמרה לא רחל, אין, אני רוצה, אבל החטא היית לי, יש לי אחות קשישה מינה היא גדולה ממני, ומסתפנה מאבא, אני מפחדת מאבא שלי, דרמאי הוא, שהוא רמאי. והוא ינסה להחליף אותי, והיא, ואותה. מיד ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא. אומר, אמר לה יעקב לרחל, אני אח שלו. מה זה אח שלו? אני אח של אבא שלך. כמו מה? ברמאותה. אני יכול לעבוד עליו גם. אני יכול להתמודד עם הרמאות שלו. מיד יאהב לה סימנים. ואני אתן לך סימנים. אוזן ימין, בוין ימין, רגל ימין. היו סימנים שיעקב מסר לרחל, שרק הם ידעו.
ואז בליל החתונה, מי שתיכנס לחדר, מתחת לחופה, אם היא לא יודעת הסימנים, וואלה, זו לא רחל. מיד יהב לה סימנים, כיוון דעלת ליה באולליה, כיוון שנכנסה לאה באותו לילה לחתונה, לחופה, אמרה רחל, חשבה רחל לעצמה, אשתה מתכספה אחתי, אתה תתבייש ותתבזה אחותי, היא לא תדע את הסימנים. יעקב יכיר שזה לאה, והוא לא הסכים להתחתן איתה, איזה בושה. אז מה היא עשתה כדי להגן על כבוד אחותה, שעכשיו ברגעים אלה לוקחת לה את בעלה? אז עלת ומסרה לה סימנים. הלכה רחל ומסרה את הסימנים ללאה. ועל דה אמרה לגבי קודשא בריך הוא, ועל זה אמרה רחל הקדוש ברוך הוא, ואנה, לה עבדית יתיר, אני לא עשיתי יותר ממך. ואהלנה צרתי בביתי, הנכנסתי צרתי בביתי. הגמרא אומרת, איך קוראים אדם שנשוי לכמה אנשים, אז כל אישה מכונה צרה לעומת האישה השנייה. ואת תכתיב בך. ננסה לדמיין מצב כזה, יש מתח טבעי בין אחיות ובין אחים. ועכשיו שרחל מכניסה את אחותה לתוך ביתה ונותנת לה את בעלה, אפשר לנסות לדמיין את המתח. אנחנו גם רואים את המתח לאורך כל הדרך. אם אחותי גם יכולתי, התחרות האפילו לא סמויה על הקמת בני ישראל, בניו של יעקב. ורחל אומרת, אני הכנסתי את עצמי לתוך המיטה החולה הזאת. אני גרמתי לעצמי את הבלגן הזה. ואת תכתיב בך, ואתה הקדוש ברוך הוא, שכתוב עליך רחום וחנון, ערך אפיים. למה דווקא אלה? אדם שמגיע לו על פי דין כי הוא צדיק, אז מגיע לו. אדם שהוא לא כל כך צדיק, אז הקדוש ברוך הוא עובד במידת הרחמים, מרחם עליך. מגיע לך לקבל טוב, בני, חי או מזוני, כי רחום אני. אדם שאין לו זכות אבות, ואין לו זכות מצד עצמו, אז כתוב כי חנון אני, מלשון מתנת חינם. ואדם שאין לו בכלל זכויות, הוא רשע חס ושלום, אז עליו נאמר, ערך אפיים, אני אחכה. נכון, כרגע הוא חוטא לפניי, כרגע הוא עושה, השם ישמור, אבל אני ערך אפיים, אני אחכה. עד יום מותו אחכה לו שיחזור בתשובה. הבה לך לעברה על חווה הון. אומרת רחל וקובעת לו פסק. אתה היית צריך לזרום. הבה לך לעברה על חווה הון. היית צריך לעבור על עוונותיהם ולא להוציא את עם ישראל לגלות. ובכל מה דאמר לה, לקבל התנחומי. לא משנה מה הקדוש ברוך הוא אמר לרחל, כי היא לא הסכימה לקבל אף תירוץ. היא לא הסכימה לקבל תנחומים. הדהוד הכתיב, זה שכתוב כל ברמה נשמע. רחל מבקה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. היא לא מוכנה לקבל שום תירוץ. הבנים לא פה. לא באת לקבלה תנחומים. היא לא רצתה לקבל תנחומים. מה איתם? מה איתם? בגין כי איננו. הם לא פה. וגם מי איננו? לא רק הבנים אינם. אלא גם אתה ריבונו של עולם, אתה לא פה. אתה בהסתר פנים. כי איננו. כי יומין קדמה אין. אתה לא כאן כמו בימים הקודמים. לאש ראה ביניהו, לשרות בינינו.
עם ישראל בגלות, השכינה בגלות, הם לא פה, אתה לא פה, כלום לא פה. והסתלק לאלה, הרי אתה בסתר פנים, אתה הסתלקת. ובגין דחי עינינו בגובנה. ולפי שהקדוש ברוך הוא לא שורה לכאורה בין בניה של רחל לקבלית תנחומין, היא לא מוכנה לקבל תנחומין, כלומר רחל לא מוכנה להסתר פנים מצד הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה עם ישראל עשו, אתה אבא שלהם, אתה אבא שלהם, ואם אולי פעם היה אפשר לעשות שמאל דוחה וימין מקרבת, היום גם בחינוך של הדור המושג של שמאל דוחה כבר לא יכול להיות היום. זה רק ימין מקרבת. זה רחום וחנון וערך אפיים, וכמה שהילדים שלנו לפעמים משגעים אותנו מידה כנגד מידה, אנחנו צריכים לקרב אותם בימין מקרבת, באהבה ואחווה ושלום ורעות, ובגין דחי עינינו בגובנה לפי הקדוש ברוך ובהסתר פנים, וירחיק את עצמו מעם ישראל לקבלית תנחומין. כלומר, היית צריך למצוא דרך אחרת. היית צריך למצוא דרך אחרת. לא להוציא אותם לגלות. אתה לא יכול להוציא את עם ישראל לגלות. עד אומילה, עד שנשבע לה הקדוש ברוך הוא, שבסופו של דבר יגאל את בניה של רחל, דכתיב, כמו שכתוב, כה אמר השם, הנה קולך מבכי ועינייך מדמעה, למה? כי יש שכר לפעולתך, שכנעת אותי, כל בסדר, מסרת את הסימנים ללאה, זה תירוץ. ושבו מארץ אויב, כלומר בגמול זה ישובו עם ישראל בסופו של דבר לארץ ישראל, ויש כאן מסר אדיר, שמידה כנגד מידה גם היום, כשבן אדם בא ועובר על מידותיו ומבטר, למרות המגיע לי, זה בדיוק הרגע להתפלל על רפואה, על פרנסה, על ישועה. כשברגע שאני יכול לבוא עם משהו לקדוש ברוך הוא ולהגיד, תסתכל, הגיע לי, אבל ויתרתי, עברתי על מידותיי. אנא השם, בזכות זה, שלח רפואה שלמה ל, שלח זיווג הגון ל, שלח פרנסה טובה וברווחה ונחת ל. ועכשיו בתשעה באב הזה, שיהפוך בעזרת השם מאבל ליום טוב, מצרה לרווחה. שכל אחד מאיתנו ידוק, איפה אני יכול לעורר חסד על עם ישראל? איפה אני יכול להיות ותרן? ולהתפלל באותם רגעים, יהי רצון לפניך, שיבונו של עולם, שתבנה את בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך, ושם נעבוד חבירה כמעולם, וכשנים קדמוניות, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.